ויכניס רחמנו לפני בא רחמים משפיעי תפילו וישמיעו תפילות סיינו לפני שוימי התפילו אנחנו ניצובים היום להתפלל ולהתחנן לפני ריבונו של העולם בערב שבת קודש, פרשס ניצובים, בשבוע של היארצייט של מורן החפץ חיים, זכותו יגן עלינו. הקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבנו לטובה, בכסיב אכסים וטובה, ומהברכה. ומהברוכה שאנחנו מצפים, כמו שאומר הרמב"ן, ומול השם אלוקיך אז לבבך ואז לבב זרעך, שבדור האחרון באחרית הימים, שיביא את המשיח, שיהיה הטבע שלנו לעבוד את השם, ולא יהיה ניסיונות לעבוד את השם, יבטל היצר הרע, שנראה במקום הקדוש הזה גילו כבוד שכינוסו במהר וימינו אמן סלע. שיר למעלות צועני אל אורים מאין יבוא יזרי עזרי מאיים אדוני אוי עושי שמיים בארץ עזרי אדוני
אלעד, בואי לי אל עדי עיניי אסחנן. פנם שיחי שרסי לפנם אגיד למ נצח מזמור לדוד אדנה אדוני תשכחני נצח אדנה תסתיר את פניך ממני אדנה עצות בנפשי יגון בלבבי יומם אדנה ירום אויבי עליי הביטה אני אדוני אלוהי האיר העיניי פן ישן המוות עמידה סורחמים ודי נסגר גלי ולפני כל עיניך תחינוסי נפיל לי היבעת עמיך נחמים שעמי הייתי חרבי ורדבוי וכל רבוי שלחו לי לרשות דילם השלוש עשרי יזכור תומי היובי פרידי שלוש עשרי וידעתו לנו מקדם כמו שכוסים הירד עדוי בוי ביונון היסיעצי בימוי שום היקרו בשם עדוי נוי ויבואיר אדוני על פונו ויקרו אדוני אדוני אל רחם וחנין ערך הפעיל רב חסד ימס לא יצר חסד ועלותי לא יסלו אינו פשע וחתור נקב שבא ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד
Adonai, Hu Ha'Elohim, Adonai, Hu Ha'Elohim. Adonai Melech, Adonai Malach, Adonai Yimloch, Le'olam Sa'ed. Adonai.